מנגן הוא מינרל קורט חיוני הממלא מספר תפקידים חשובים בגופנו. למרות שהוא נדרש בכמויות קטנות באופן יחסי, הוא חיוני לתהליכים ביולוגיים רבים בגופנו. שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם לרפואה נטורופתית, בריאות וכושר. וכעת אספר לכם על הפונקציות, על התפקודים של המינרל מנגן. אז המנגן הוא מרכיב באנזים סופר-אוקסיד דיסמוטז. האנזים הנ"ל מסייע להגן על התאים מפני סטרס חמצוני על ידי ניטרול הרדיקלים החופשיים, הפחתת הסיכון לנזק לתאים ולדלקות. המנגן מעורב ביצירת ותחזוקה של מבנה העצמות התקינה, עוזר בסינתזה של חלבוני מטריציית העצם כגון קולגן ומסייע במינרליזציה של העצם. מחסור במנגן יכול לתרום לבעיות שקשורות לעצם כמו אוסטאופורוזיס. המנגן ממלא תפקיד חשוב בחילוף החומרים של פחמימות חלבונים ושומנים ועוזר להמיר מזון לאנרגיה. המנגן מעורב בייצור קולגן וחיוני לריפוי פצעים ותיקון רקמות. הוא גם תומך ביצירת רקמות חיבור. המנגן חשוב לתפקוד תקין של המוח ומעורב בביסות הנוירוטרנסמיטורים. מנגן ברמה אידיאלית נחוץ לתפקוד קוגניטיבי וביסות מצב הרוח, הגנה מפני הפרעות נוירולוגיות. המנגן מעורב בביסות רמות הסוכר בדם וממלא תפקיד חשוב בייצור והפרשת האינסולין. מנגן נמצא במזונות שונים לרבות דגנים מלאים כמו למשל אורז מלא, שיבולת שועל, אגוזים וזרעים, לדוגמה שקדים ואגוזי פקן, ירקות ירוקי עלים כמו למשל תרד וקייל, קטניות כמו למשל שועית ועדשים, תה, במיוחד בתה שחור וירוק. הצריכה המומלצת של מנגן משתנה על פי גיל, מין והשלב בחיים. למבוגרים הצריכה המומלצת היא לרוב בסביבות ה-1.8 עד 2.3 מיליגרם ליום. והגבול העליון המרבי לגברים ונשים בוגרים הוא כ-11 מיליגרם ביום. האומנם חוסר במנגן הוא נדיר יחסית, אך עלול להוביל למומים בעצמות, לפגיעה בסבילות לסוכר ובעיות אור. רעילות וצריכה מוגזמת של מנגן, במיוחד מתוספי תזונה או מחשיפה תעסוקתית, עלולה להוביל לרעילות ולהשפיע על מערכת העצבים ולהוביל לתסמינים הדומים למחלת הפרקינסון. לסיכום, מנגן הוא מינרל החיוני לבריאות הכללית ותורם לחוזק העצם וחילוף החומרים והגנה נוגדת חמצון ותפקוד המוח התקין. וכמובן שאם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי כאן תגובות למטה ובשמחה אשיב לכם.